יפה. פה. אז עכשיו נדבר על הגדרות מתקדמות של קיר. בסדר? למדנו בעצם שברגע שאני לוחץ על הפקודה uh, wall בתוך הקטגוריה של architecture, נפתח לי פה איזשהו סרגל כלים זמני, ובו יש כל מיני אפשרויות שבאמצעותם אני יכול לשרטט קירות. בסדר? דיברנו גם על זה שיש לי פה מצד שמאל בתפריט של ה-properities, יש לי את האפשרות לבחור כל מיני סוגים של קירות. שהם כבר באים ביחד עם הטמפלייט שאיתו אני עובד, נכון? וראינו גם שלכל קיר אחרי זה יש אפשרות לתת את ההגדרות של הגודל שלו, את המידות של הגובה והאורך שלו לפי השרטוט, בסדר? אז אם נשרטט איזשהו קיר שכרגע הוא קיר בלוק 20, בסדר? סתם לצורך ההדגמה. בסדר? וזה איזשהו uh, קיר שעליו אנחנו כרגע נתרגל. לחצתי על הקיר, ובעצם פה אני יכול uh, לערוך אותו, לשנות לו את המידות. דיברנו גם שבוע שעבר איך אני יכול לייצר בו uh, חורים או פתחים, זאת אומרת לערוך uh, קיר בצורה שהוא לא יהיה קיר מלבני רגיל, בסדר? Uh, ועכשיו אני רוצה לראות איך אנחנו uh, יכולים להשפיע על החומר של הקיר, או למעשה על העובי שלו גם. ההגדרה הזאת מתבצעת ב-Edit Type. Edit Type גם. Edit Type מאפשר לנו לערוך את כל המאפיינים החשובים, או בעצם העיקריים של הקיר, ברמה של החומר שלו והתפקוד שלו. ברגע שלחצתי על Edit Type, אני יכול בעצם לשנות כמה דברים ש... שישפיעו על, ה... על ההתנהגות שלו, בסדר? בכל מיני מצבים. הדבר ראשון, בעצם הדבר המרכזי, זה הסטרקצ'ר. בסדר? עכשיו, הדבר, האפשרות הזאת, ה-Type Properties הזה, כן, ה-Edit Type, מאפשר לי גם לשכפל קיר וגם לערוך את אותו a, קיר עצמו. זאת אומרת, שאם כרגע אני אעשה שינויים בדבר הזה שנקרא קיר בלוק 20, כן, כי אם אני יוחץ על אדיט טייפ, אני נכנס בעצם לקיר בלוק 20, אם אני אעשה בו שינויים, אז כל הקירות בפרויקט שמוגדרים כקירות בלוק 20, בסדר, בעלי אותו שם, ישתנו בהתאם. למשל, אם אני, או, אם אני, נגיד, נכנס ומשנה לו את הרוחב, בסדר? ל-40 סנטימטר, תכף אנחנו גם נדבר בדיוק מה, מה זה אומר, ואני לוחץ, אוקיי, תשימו לב שכל הקירות מיד ישתנו לעובי של 40. בסדר? אתם שמתם לב לקפיצה הזאת? בואו נחזור, קונטרול Z וקונטרול Y, בסדר? קירות ישר שינו את הגודל שלהם. אז לכן, בדרך כלל כשאני רוצה ליצור איזשהו קיר חדש, קיר מסוג חדש, אני לא יעשה Edit Type וישר אשנה את הדברים האלה, אלא אחרי שאני אלחץ על Edit Type, אני אלחץ על Doplicate. Doplicate זה בעצם שכפול של אותו קיר. דבר שיאפשר, שבעצם ייצור לי קיר זהה לאותו קיר שפתחתי, אבל אני אוכל לעשות בו את השינויים והוא יהיה שמור כקיר מסוג אחר. אז אם החלטתי שהקיר הבסיסי שאיתו אני רוצה לעבוד או אותו אני רוצה לערוך הוא קיר בלוק 20, אני בוחר אותו ולוחץ על דופליקייט. כאן הוא שואל אותי איזה שם אני רוצה לתת לו, בוא נקרא לו קיר חדש. בסדר? ועכשיו אני רוצה לשנות את ההגדרות של הקיר, בואו נתחיל משינוי העובי שלו. או בעצם שינוי הסטרוקטורה שלו. שינוי של סטרוקטורה של קיר זה בעצם אה, ההגדרות שאומרות לי ממה הקיר הזה עשוי, מאיזה שכבות. בסדר? זה בעצם ההגדרות העיקריות שיש פה בתפריט הזה. אה, אז אתם רואים שפה יש לי אה, שורה שנקראת structure, ולידה יש לי את הכפתור edit, לוחץ עליו. באדיט הזה אני בעצם יכול... לשלוט על החומרים של הקיר בצורה הבאה. יש לי טבלה, בסדר? שהחלק העליון שלה הוא בעצם הקיר החיצוני, הצד החיצוני של הקיר. אתם רואים? אקסטריאור סייד. החלק התחתון שלה הוא אינטריאור סייד. מה שמופיע לי באמצע זה בעצם השכבות של הקיר מהצד החיצוני שלו לצד הפנימי שלו. מאלו שכבות עשוי הקיר שלי כרגע? רק מבלוק. רק מבלוק, בסדר? <אם> זאת אומרת ש... שאין לי פה שכבות נוספות, כי, כי... כי זה מה שמוגדר, בסדר? בסדר? אני יודע שהקיר הזה הוא קיר בלוק, <בסדר> ואין לי שכבות נוספות, וזה הכל. <בסדר> מה העובי של אותו בלוק? <בסדר> 20. 20. אז בואו רגע נעבור על השורות. על העמודות בעצם בטבלה הזאת. השורות בעצם מבטאות את החומר, בסדר? העמודות מבטאות כל מיני מאפיינים של אותו חומר. אז הפנקשן זה אה, Substract 2, בסדר? אנחנו בהמשך נדבר מה זה אומר. Material, זה מה החומר של ה... כאילו. טיקנס, העובי שלו. רפס ו-structure ראפס אנחנו נדבר על זה גם בהמשך, זו הגדרה שהיא כאילו משפיעה על איך הקיר מתנהג בקצוות שלו, ו-structure material, uh, Structure uh, זה האם החומר הזה הוא חומר קונסטרוקטיבי, בסדר? זה גם uh, משפיע אחרי זה על כל מיני uh, מאפיינים. הדבר הכי פשוט לשנות זה בעצם העובי של הקיר. תשימו לב שברגע שאני לוחץ דאבל קליק על האובי, אני יכול לערוך את האובי לכל אובי שאני רוצה. בוא נאמר שאני רוצה לשנות את זה לבלוק 22, נכון? זה נפוץ מאוד. אני לוחץ Enter, וזהו. בסדר? ובעצם עדכנתי את האובי של אותו קיר. כשהסוג של הקיר, אתם רואים, זה אותו קיר חדש שאני נתתי. תראו שפה יש איזושהי לשונית של Sample Height, זה גובה הקיר אם אני לא מגדיר לו אחרת. זאת אומרת, זה היה, אם אני אסרטט את הקיר הזה בלי אה, להגדיר לו אה, לאיזה אה, גובה הוא יגיע, זאת אומרת לאיזה מפלסים הוא יגיע, זה היה, תהיה הברירת מחדל שלו. אוקיי, זה ההגדרות הבסיסיות. ברגע ששיניתי את העובי של הקיר, אני לוחץ אוקיי, אולי רגע נראה פה את ה הזה. תראו שיש לי פה אה, כפתור שנקרא preview, ברגע שאני לוחץ עליו, הוא בעצם נותן לי איזושה, איזשהו שרטוט של אותו קיר, בסדר? במקרה שלנו זה סך הכל מלבן, כי זה קיר שעשוי משכבה אחת אה, ולא יותר, ולכן אין פה באמת אה, משהו שרלוונטי או באמת אה, משמעותי לראות, אבל כשנדבר על קירות יותר מורכבים, אתם תראו שיש לזה משמעות. בסדר, זהו, עדכנתי את העובי, אני לוחץ אוקיי, ומאשר שוב. עכשיו תראו, הקיר הזה, בעצם הקיר שעמדתי עליו, הוא עכשיו הפך להיות אה, הקיר חדש הזה. בסדר? כל השאר, מה שלא עמדתי, הוא נשאר אותו קיר בלוק אה, 20. בסדר? אתם רוצים לראות שזה באמת הקיר הזה שאני יצרתי. שהוא עם uh, עשרים. שהוא באמת עשרים ושתיים, הנה, בסדר? זה קיר שהוא עשרים ושתיים, ואני כרגע בעצם יצרתי אותו קיר uh, חדש משלי, שאני יכול עכשיו להמשיך לערוך אותו כראות NIA. בואו נחזור רגע לתפריט של האדיט טייפ ואני אראה הגדרות נוספות. אני פותח עוד פעם את ה-Edit Type, והולך עוד פעם ל-Structure Edit. תראו שהחומר שמוגדר לו זה חומר של בלוק. מה אם אני רוצה חומר מסוג אחר? אמרנו שהרביט יודע לזהות חומרים ובעצם להכיל או בעצם לזכור מה היכולות או מה המאפיינים של כל חומר. זאת אומרת שכשאומרים יודע... לו שזה בלוק, אז יש כל מיני דברים ש... שזה אמור להשפיע עליהם. למשל, אחרי זה חישובי כמויות, או כל מיני ערכים של תרמינים ודברים כאלה. אם אני לוחץ על הבלוק, או בעצם על המטריאל, או על אותו חומר שיש לי, תראו שנפתחו לי פה שלוש נקודות. אם אני אלחץ על שלוש הנקודות האלה, הרביט יקפיץ אותי ל... לכל הקטגוריה של החומרים שהרביט מכיר. בסדר? תראו שמה שנפתח פה זה איזשהו אה, חלון גדול, שזה material browser, ובו יש המון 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 חומרים שהרביט מכיר, ואנחנו יכולים לטעון אותם גם מהרבה מקומות אחרים. ולכל חומר יש את המאפיינים שלו, אנחנו נדבר על זה בהרחבה בהמשך. אבל בתור התחלה, אנחנו צריכים להכיר שיש את הדבר הזה, ואנחנו יכולים בשנייה לשנות אותו מבלוק לנגיד בטון. בחרתי בטון, לחצתי אוקיי, והחומר הזה כבר השתנה לבטון. אתם רואים שאפילו פה בגרפיקה קיבלתי איזשהו מראה שונה. בואו נלחץ אוקיי, אוקיי, יפה. אתם רואים שהקיר הזה, או למעשה החומר בטון שמוגדר על ידי רביט, מוגדר להיות... בעל קבקוב מסוים ברגע שרואים אותו בצורה של חתך. לא, גם העובי הוא משנה רק בקיר הספציפי. כי זה קיר חדש למעשה. זה הקיר שלי, כל הקירות האלה זה קירות אחרים, קיר בלוק 20.